לישון. רק עוד רגע. כן. עכשיו איך זה? נוח לך? מצוין, אמא. לקחתי לך את האף ואת הבהונות. די, אמא, מספיק. אני גדול מדי למשחקים תינוקיים. או, אצבע אחת נעלמה לנו. אולי הכבאת אותה כאן? לא, אמא, די. באמת, תפסיקי. אמא, די כבר. טרזן קרה משהו? טרזן? אני לא קוף מוצלח. אני לא יכול לברוח מהזוגור. הזוגור? אתה יודע שאין דבר כזה. זה סתם סיפור ישן על מפלצת. אם הוא היה קיים, הוא היה טורף אותי. אני איטי מדי. אני אגיד לך מה. אם הזוגור יבוא לתפוס אותך, אני אציל אותך. אתה יכול לסמוך על זה. אבל אז את תהיי בסכנה, בגללי. הכי טוב היה בשביל כולם אם לא הייתי כאן. בוא איתי. אני אראה לך משהו. העץ הזה עמד כאן פעם לגמרי לבדו. ואז מה קרה לו? יום אחד פרצה סערה גדולה, והרוח טלטלה את העץ עד שלבסוף הוא נעקר. אבל הסתכל לשם. זה העץ הכי חזק בג'ונגל כולו, כי יש לו הרבה גזעים שעובדים יחד ושולחים ענפים לשמיים. ותראה, הגזעים שונים זה מזה. אחד עם דקים, אחד עם עבים, יש מפותלים ויש ישרים. והאחד הזה שמן. נכון מאוד, אתה צודק. אבל כולם עוזרים לעץ שיהיה חזק, די חזק כדי לעמוד בכל סערה, כמו משפחה. כמו המשפחה שלנו? בדיוק כך. אתה זקוק למשפחה שלך, טרזן, והמשפחה זקוקה לך. איש לא זקוק לי. לא נכון. אני זקוקה לך תמיד. טוב, אז איפה בוהנה חסרה? אמא, לא חסרה לי שום אני לא בוהן. בטוחה. אולי כאן או כאן?